ערב טוב לכולם. אני שמח, ברוך השם, לחזור אחרי כמעט, כן, חודש של חגים. מתחילים מחזור חדש של התורה בשבת הקרובה, פרשת בראשית. נדבר כמה דברים לגבי הפרשה. כידוע לכם, אנחנו בסביבות שבועיים לפני הבחירות כאן בארצות הברית, בחירות שישפיעו כמובן על העולם, 4-8 שנים הבאות, איך ייראו. תמיד אנחנו אומרים שכל פעם שקורה כזה דבר, זה כמובן גורלי. זה גורלי ליהודים, זה גורלי לארץ, למדינה, ליהודים בארץ. זה משפיע על כל הטרור בעולם, על מה שיקרה עם הישמעאלים, על מה שיקרה עם הכלכלה, בכלל באמריקה, שזה משפיע גם על כל העולם. זאת אומרת, רצון השם לפעמים מתבטא בדברים האלה. מי יקום להיות המלך? ראינו שהקדוש ברוך הוא רצה את אובמה, לצערנו הרב, נענשנו קשות, 8 שנים של ליברליזם, של אנטי תורה, של גיי רייטס, של לקחת כסף ולחלק לכל מיני במים וכל מיני אנשים שלא רוצים לעשות שום דבר עם החיים שלהם, שדרדרה את המדינה הזאת ל-20 טריליון דולר חובות, מ-15 ל-20, זה רק ב4 שנים האחרונות, טריליון. אתם יודעים מה זה טריליון? זה 20 ביליון כפול 1,000. אתם מבינים? 20 מיליארד דולר כפול 1,000. זאת אומרת 20,000 מיליארד דולר, 20,000 קופסאות, 20,000, ובכל קופסא יש מיליארד דולר. אתם מבינים מה הסכום או לא? רק לצורך ההשוואה, ישראל מקבל 2.5 מיליארד דולר בשנה סיוע, והם שולטים עלינו שלטון ללא מצרים. כל החלטה שמתקבלת בארץ צריכים אישור של האמריקאים, פלוס מינוס, כן, שלא נצא מגזימים כאן. 2.5 מיליארד, 20,000 מיליארד, שומעים? יכולים לקנות את כל המדינה בכסף הזה. אבל אני אגיד לכם שני דברים ונמשיך ונתקדם לנושא שלנו. שני דברים ובזה נסכם את הנושא. יש כאן שתי אפשרויות, ככה אני רואה את הדברים על כל פנים. אם הילרי תעלה לשלטון, יש סיכוי חמור מאוד שתפרוץ מלחמה עם רוסיה. דרך רוסיה, דרך עיראק, דרך טורקיה, האזורים האלה, יהיה התנגשות בין ארצות הברית לרוסיה, שחס וחלילה יכולה לדרדר את העולם לתוהו ובוהו. למה? כמו שידוע לכם, הכל היום בעולם זה יחסי אנוש. הכל זה יחסי אנוש. אם שני מנהיגים של שני מדינות חברים ומסתדרים אחד עם השני, כל שאר הדברים אפשר ללבן ולסדר. ברגע שהם מתאהבים אחד את השני, כמו אובמה וביבי למשל, היה לנו שנים קשות מאוד בשיתוף פעולה עם האמריקאים, בגלל ששני הקודקודים לא סובלים אחד את השני, כן? ברור, כולם מבינים, רואים לפי השפת גוף איך הם מתאהבים אחד את השני. רק מה, ביבי מתחנחן לאובמה כי הוא המלך. הוא מלך של ממלכה קטנה, וזה מלך של ממלכה גדולה, הוא צריך אותו, אז הוא מתחנחן אליו. הוא מתאהב אותו הרבה יותר אפילו מה שאובמה מתאהב אותו, כן? זה ברור, רואים את זה מהשפת גוף. אבל מה, תודה. אבל זה לא הנקודה. הנקודה היא שכרגע, עוד לפני שהיא נבחרה, היא כבר מצהירה על פוטין כפושע, והיא שונאת אותו, והוא הסיבה לכל הצרות, והוא מתאהב אותה. זאת אומרת, עכשיו ארצות הברית ורוסיה יהפכו לאויבות בצורה גלויה. לא מלחמה קרה מאחרי הקלעים, כמו שיש כבר 10 שנים. זה כבר ממש יכול להגיע לקרבות בין חיילים אמריקאים לרוסים. כי בינתיים הרוסים השתלטו שם על כל האזור, והאמריקאים שותקים. ובקושי עושים שום דבר, ויחד איתה, אז כבר אתה רואה לאן זה הולך, זה אפשרות אחת. חוץ מזה, היא תמשיך לחלק פה כסף לכל אלה שלא עושים שום דבר, וכל היום יושבים ושוטים ומאשנים, ולא עושים שום דבר, היא תדרדר את המדינה הזאת לתוהו ובוהו. זה אפשרות אחת. היחסים עם ישראל לא יהיו יותר טובים ממה שעכשיו, הליברליזציה והגיירייט וכל הדברים האלה שהם עושים עד עכשיו ימשיכו, היא תביא לכאן 100,000 ערבים, שמתוכם אלפים מהם זה אנשי אייסיס, אנשי דאש, מחבלים שימררו לנו כאן את החיים, תתכוננו לזה. וזה האפשרויות יחד איתה. מה האפשרויות יחד איתו? הוא אמנם בדעות שלו
כל הדעות הפוליטיות שלו הן צודקות. כולם, גם מבחינת טרור, גם מבחינת הערבים, גם מבחינת ישראל, גם מבחינת מיסי, הכל. רק מה הבעיה? בן אדם לא יודע להתנהג. יש לו מחלת גאווה, שזה חזל כבר הגדירו את זה, הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מהעולם. עכשיו, אין אדם שאין לו גאווה. אין אדם כמעט שאין לו גאווה. בודדים בעולם אפשר להגיד שאין להם גאווה. בודדים. אפשר לספור אותם על כמה ידיים. אולי רב שטיינמן, אולי עוד כמה שבאמת נטרלו לגמרי את מידת הגאווה. היה רב בן ציון, היה רב משה פיינסטיין. נו, היו כמה אנשים שבאמת מידת הגאווה לא נקרא בהם בכלל. אפילו לא פעם בשנה אפילו, כן? אבל זה בודדים, זה אנשים שהגיעו למדרגות גבוהות מאוד. האנשים הרגילים, כולל מנהיגי מדינות, כולל כולנו, לצערנו הרב לא נגמלנו מהצרה הזאת. אבל יש אנשים שזה במדרגה של מחלת נפש טוטלית, שיגעון גדלות. זה מגלומנים, שמוכנים שהעולם יישרף בשביל שדקה אחת הם לא יתבזו, שלא יפגעו להם רגע בכבוד. ראינו דוגמאות כאלה בארץ עם אותו אחד, שבשביל הכבוד שלו היה מוכן לרצוח את כולם. רואים עכשיו את הטראמפ שבגאווה שלו ובהתנהלות שלו ואיך הוא מוריד אנשים ואיך הוא זורק למילים ואיך הוא... כל זה זה נובע מגאווה אישית. אפילו הוא לא מתכוון לזה. הרבה מהדברים שהוא אומר הוא לא מתכוון, זה סתם עניינים של גאווה. הוא הורס את עצמו בידיים. עכשיו, כיוון שיש לך בן אדם כזה שכל ההתנהלות שלו זה באופן אישי, פגעו בי, נגעו בי, עושים לי, מכבדים אותי, לא נותנים וכו'. וגם באופן כללי הוא רוכש בוז לכולם, בגלל שכל מי שלא מכבד אותו באופן טבעי הוא בז לו. קשה שאדם כזה ינהל מדינה, או ודאי מדינה שמשפיעה על כל העולם, זה סכנה, זה לא פשוט. גם בעיה. אף על פי שבדעות שלו הוא צודק, רגע אחד של שטות יכול לדרדר את העולם לתאום. אלה לא אנשים מחושבים, כן? שמידת הגאווה משתלטת עליהם, הם לא חושבים בצורה רציונלית. לכן איך אומרים בארץ, זה נבלה וזו טרפה. אין לנו בשורות לא כאן ולא כאן. אני אומר, אם כבר תשאלו דעתי, הרע במיעוטו זה עדיף שהוא יהיה. עם כל הצרות וכל המידות שלו וכו', לפחות מבחינת ישראל המצב יהיה יותר טוב, מבחינת הטרור פה, הוא באמת ישליט פה יד נגד כל הטרוריסטים וכל הישמעאלים שמשתלטים פה לאט לאט על אמריקה כמו שבאירופה. לאן זה יוליך? אני אגיד לכם, יש בעיה, אני אסביר לכם מה. באמריקה יש מושג שנקרא catch 22. catch 22, מה זה catch 22? כמו שאומרים בזוהר, אוי לי, רבי שמעון בר יוחאי אמר, אוי לי מיוצרי, אוי לי מיצרי. אוי לי אם אומר, אוי לי אם לא אומר. זה נקרא catch 22, אתה בין הפטיש לסדן, מה פירוש? אם עכשיו דוגמה הוא יבחר והוא יתחיל להשליט פה, יד קשה על כל הערבים, יתחילו להקשיב להם, יתחילו למרר להם את החיים בשדות התעופה, בכניסה, חיפושים, בעיות, ישלחו הרבה למדינות שלהם חזרה, יתחילו לעשות כאן ממש נגד המאגרים, נגד הזרים. מה יקרה? להבדיל מהיהודים שעמדו בתור לתאי הגזים לצערנו הרב ומיליונים נטבחו, היהודים לא עשו כלום חוץ ממרד גטו ורשה ואולי עוד כמה אירועים קטנים, היהודים לא צייצו, הרגו אותם, שדדו אותם, אנסו אותם, בזזו, הכל עשו להם, הם לא דיברו. אצל הערבים זה לא הולך ככה. אתה תרד לחייהם, אתה רק תגביר את הבעיה. יתחילו לשרוף פה מכוניות כמו בצרפת, שעלו 1,000 מכוניות, שרפו להם שם בלילה. והיום בעידן הפייסבוקים שצ'יק צ'ק מתקשרים כל המחבלים או בוואטסאפ, שהכל אינקריפטד ואף אחד לא יודע, הם יכולים לעשות ביניהם קבוצות, ולהתקשר ולאט לאט יותר אנשים, זה מצרף עוד אחד, פתאום יש להם אלפי אנשים בקבוצות, פתאום הם יוצאו לך פה אנשים, עשרות אלפים לרחובות, יתחילו לשרוף, לראות, להשתולל, אתה לא תוכל לעשות שום דבר. יעשו איזה... זה היה המשפט הבא שלי. זה מה שהם יעשו בלב אחרי. זה היה המשפט הבא שלי. מצד שני, יש כאן בעיה. לשבת ולשתוק להם ולתת להם להשתלט ועוד יותר לקבל ביטחון ועוד יותר להשליט פה טרור ולשים פה פצצות וכל מיני ולמרר לאנשים פה את החיים. אז זה עניין של 10-20 שנה עד שהם ישתלטו לך למדינה כמו בצרפת. אז זה מה שאני אומר, אוי לי מיצרי, אוי לי מיוצרי. אם תרד לחייהם יהיה לך פה רייץ, מאומות, בעיות, יריות, מי יודע מה. מי יודע איזה פיגועים יוציאו פה. לא לשכוח, יש לך פה אייסיס, יש לך פה דאש, כבר נמצאים פה. כבר היו פה כמה פיגועים, בלוס אנג'לס, בניו ג'רזי, בניו יורק.
שומעים, והיא תביא לך כאן עוד 100,000, היא תביא לך, אנחנו עבודים, כן? מצד שני, אם אתה תשב ותשתוק, הבעיה לא תלך, כי האסלאם מצהיר, עד שלא נכחיד את כל העולם ונחסל את כל מי שלא מוסלמי אדוק, לא נשקוט. פירוש, יש 1.5 מיליארד מוסלמים, ויש 6 מיליארד שעל הכוונת. לא רק היהודים, היהודים זה קבוצה קטנה, זה 13 מיליון. את כל הנוצרים הם יטבחו, את כל הבודהיסטים, את כל ההינדואיסטים, את כל המוסלמים שהם לא דתיים. זאת אומרת, יש לך בערך בין 6.5 ל-7 מיליארד איש שמועמדים להוצאה להורג. השאלה, מתי יהיה להם את הכוח לעשות את זה? זה הכל תלוי בקדוש ברוך הוא. בינתיים רואים שהקדוש ברוך הוא נתן לישמעאל ב-30 שנה האחרונות להתחזק כמו שהם לא התחזקו ב-3,000 שנה. כלומר שהם התחזקו ב-30 שנה, הם לא התחזקו ב-3,000 שנה. מי שישמעאל נולד בתקופת אברהם אבינו, ועד לפני 30 שנה, איזה כוח היה להם? כלום. שום דבר. פתאום יצרו איזה בעיה פלסטינאית, פתאום כולם, כל האום, כולם פתאום עובדים בשבילם, הם שולטים פה בנפט, הם שולטים פה באום, הם שולטים במדינות, הם 7% מאמריקה בבעלותם, הם יושבים לך 2 מיליון בתוך הארץ, אם לא יותר, כל רגע פיגוע, כולם חיים בפחד, כולם חיים בסבל, זה לא היה. כשאני הייתי ילד, אני זוכר שהייתי ילד, נסעתי למשפחה שלי באפולה, יש לי משפחה באפולה, הם מהמתיישבים הראשונים שיש באפולה לפני 70 שנה, 80 שנה, לא יודע, שעוד אני חושב לפני קום המדינה אפילו, ואני זוכר שהייתי, אני חושב שהייתי אולי בן 6, 7, 8, משהו כזה, אנחנו מדברים לפני 40 שנה, והלכתי ברחוב מהפיצריה של הדוד שלי לבית, בערך 10 דקות הליכה, וראיתי ערבי עם כפייה, אחד מסתובב עם כפייה, ורצתי מפחד, פחדתי, אתה יודע, ילד קטן, לא יודע, שומע ערבים, חושב מי יודע מה, יחטפו אותך וזה, כשרצתי הביתה, אז התחילו לצחוק על הדודים שלי, כאילו, מה זה, הם לא מצייצים פה בכלל, ממה פחדת בכלל? אין בכלל מה לפחד, זאת אומרת, אז היה מציאות כזאת, שמה, מי בכלל יעז לצייץ? אבל היום, הפוך היום, היום כולם חיים ברעדה, רואים שתוך דור השתנה המצב, זהו זה. כל השטיפת מוח במסגדים, כל האינטרנט והיוטיוב וכל הדרשות שהם נותנים ומלהיטים את כל האנשים קלי המוח, הרי יש הרבה אנשים שבתוך המוח שלהם חוץ מקש אין כלום. כל מה שצריך זה להדליק שם איזה ניצוץ והוא ילך יפוצץ לך בניינים אחד כזה, ולא חסר אצלם כאלה אנשים. רק צריך קצת להדליק אותם, יצאו לך מאות אלפים לרחובות. במיוחד, ההבטחה היא 70 בצוגות. עם ההבטחה וכל הסיפורים, טוב, השם, איך אומרים? מגיעים תמיד לאותה מסקנה. בואו, בזה נסיים את הנושא הפוליטי. תמיד מגיעים לאותה מסקנה. מהי המסקנה? אין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. תמיד זה היה ככה, אבל היום יותר מאי פעם. שלא משנה כמה השקענו בצבא ובמוסד ובמרגלים וביחסים בינלאומיים, מצבנו רק יידרדר. לא התקדמנו בכלום. האחיזה שלנו במדינה היא הולכת ונחלשת. השלטון השמאלני אוכל אותנו בבפנים. הבגץ זה אויבי המדינה. יושבים לך במדינה אנשים בתוך הממשלה, בוגדים, מרגלים, שמוסרים סודות לאויב. יושבים לך מרגלים רוסים בממשלה, יושבים לך מרגלים ערבים, יושבים לך אנשי חמאס, זה טיבי וזועבי, זה שני מחבלים לא פחות מערפת, יושבים ונועמים לעיני כל העם ועוד מוחאים להם כפיים. זאת אומרת, אתה רואה שיש במדינה המציאות כזאת שהשמאלנים גרמו נזק בלתי הפיך למדינה. הוא ייקח מאות שנים לתקן את הנזקים שהם עשו. אם בכלל. אם אפשר לתקן. ויש, אני אגיד לכם, תראו, רוב השמאלנים זה ערב רב, אין מה לעשות, זה הזוהר הזהיר אותנו שיהיו כאלה אנשים, שהם בהצטלה של יהודים, אוכלים אותנו מבפנים, מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו, אבל האמת לא כל השמאלנים הם ערב רב, יש כאלה סתם אנשים טובי לב ותמימים, תמימים, הכילו אותם לוקשים, שחושבים שאפשר לעשות שלום עם ישמעאלים, פירי האדם, כמו שכתוב בתורה, והם באמת חושבים שיום אחד אולי אפשר יהיה לעשות שלום. אני רק מתפלא על התמימות שלהם, שאחרי כל כך הרבה שנים, שעשו הסכמים וזה, והם רואים שהם יורים עלינו משם טילים, ושום דבר לא משתנה. איך באיזשהו שלב הם לא מתעוררים מהנאיביות שלהם? זה אני לא מבין.
באיזשהו נקודה אתה כבר צריך להתעורר, להרים, תשמע, נתנו, החזרנו להם את סיני, החזרנו להם את גוש כתיב, נתנו להם זה, הוצאנו יהודים מהבתים שלהם, ומשם אחרי יומיים זה יורים עלינו טילים. זאת אומרת, זה היה כבר, מישהו היה צריך כבר להתעורר, אבל אתם יודעים, גם זה חלק מהתוכנית, שהקדוש ברוך הוא מראה לנו, כוחי ועוצם ידי לא יעבוד פה. עד שלא תכרעו ברך ותורידו את הגאווה, ותפסיקו לפתח תקוות, לא באמריקאים ולא בצהל ולא בממשלה, שביום שכולם יבינו שמלבד הקדוש ברוך הוא פשוט אין לנו על מי לסמוך, אז תתחיל הגאולה. אין דרך אחרת. ככה גם היה במצרים. ואתה על שבעתם, מה כתוב? ואתה על שבעתם אל השם. כן, הכל עוד לא צרכו ואין, כבר לא היה למי לסמוך, כבר עפו, אמרו למשה, עזוב אותנו כבר, אין, צועקים. לא היה כבר מה לעשות, מייאוש, צעקו כבר להשם, ואז התחילה הגאולה, ומה כתוב? אין גאלתי אתכם אחרית כראשית. מה זה אחרית כראשית? הגאולה האחרונה היא תהיה כמו הראשונה, כמו גאולה של מצרים. מה הפירוש? יש לזה כמה הסברים. אחד, לא כולם יגאלו. במצרים רק 20% נגאלו, 80% מתו. ככה זה עומד להיות שוב, לצערנו הרב. זו הסטטיסטיקה. 20% שומרי מצוות, 80% חילונים גמורים. חלק מהם ממש שונא דת. 80% כרגע בסכנת הכחדה. 20% אולי ישרדו. ככה נראה סטטיסטיקה, כמו שהיה ביציאת מצרים. בדיוק אותו דבר, אין גאלתי אתכם אחרית כראשית. דבר נוסף, כמו שבמצרים היו ניסים ענקיים, ככה עומד להיות. גוג ומגוג. קראנו עכשיו בהפטרה של חול המועד סוכות. שבת חול המועד. מה קראנו? גוג ומגוג. שהקדוש ברוך הוא ממש מתאר לך מה הולך להיות בעולם, איזה נקמה הוא ינקום בגויים שעינו אותנו אלפי שנה, בצורה של פלאי פלאים. ודבר נוסף, יש עוד הסברים, מה זה אין גאלתי לכם אחרית כראשית? שכל הגאולה היא באה מכוח התפילה והזעקה, אותו דבר, שהגיעו מים עד נפש, הגענו כבר לממתת שערי תומעה במצרים, אוטוטו היינו נכנסים לשער החמישים ועבד עלינו הכלח, וצעקנו להשם והבנו שאין על מי לסמוך, התחילה הגאולה. וככה זה יהיה גם עכשיו. טוב, אנחנו לקראת מחזור חדש של התורה, השבת נקראת פרשת בראשית. פרשת בראשית מתארת תקופה של 1400 שנה בהיסטוריה. כל העולם 5777, שימו לב, השנה אנחנו שנת 777. 777, יש איזה בחור בחולון שאני מספר עליו לפעמים, שי קוראים לו, שי בהרנג. הוא פעיל בפייסבוק, ביוטיוב, שולח דברי תורה כל הזמן, קושר לרבנים, הוא נחמד. והוא מקשיב לדרשות, הוא מקשיב להרבה דרשנים, אני אחד מהם. והוא שמע את הדרשה שלי שאני אמרתי לפני ראש השנה או לפני כיפור, אמרתי, רבותיי, השנה זה, זה שנת 777, שנת 777. 7 זה מספר הכי קדוש בתורה, ועוד 3 ויות, זה מדהים, ממש. אז גם זה נותן 26, אם מחברים 5777, זה שם השם. יש כמה רמזים יפים פה. הוא אומר לי, אתה לא תאמין, איך שאמרת 777, אני עומד מול איזה מחל ענק כזה, ורטוב עליו 777. הוא שלח לי את התמונה, 3 שביעיות על הדלתות של כמו הקונטיינרים האלה של השדות תעופה, 7, 7 ו-7, 3 שביעיות, בדיוק מול העיניים שלו, הוא שומע בדיוק את הדרשה, 7, 7, 7, מקווה שב-7, 7 האלה ניגאל, אבל תשמעו טוב, יש כמה דברים שצריכים לדעת, קודם כל, הגמרא אומרת, 6 דברים קדמו לבריאת העולם. יש בריאת העולם, עולם החומר, ויש את התוכנית של בריאת העולם, כאילו הסרטוט הסכמטי, מה שנקרא באנגלית blueprint. כשבונים בניין, יש את הארכיטקט שמתכנן כל פרט ופרט, טעות אחת, זה, כל הבניין נהרס, פתאום זה לא מסתדר, לא הצנרת, לא זה, לא החשמל, צריך לדעת גם איפה העמודים עומדים, אתה מזיז את העמוד 2 מטר ימינה, כל הבניין יקרוס. הכל פה מתוכנן, בדיוק איפה העמודים יעמדו, ויש בזה חוכמה גדולה מאוד בארכיטקטורה, זה לא פשוט. זה לא רק שיהיה יפה. עובדה שהרבה פעמים פישלו, פתאום נופלים קשרים, פתאום נופלים כל מיני, זה בגלל שאנשים לא תכננו נכון, רשלנות. אז קודם כל, הקדוש ברוך הוא,
היה לו את התורה, הסתכל באורייתא וברא עלמא. שישה דברים. מה זה בראשית? בארמית שיט זה שש. שישה דברים היו לפני בריאת העולם. א', כמובן התורה, שזה התוכנית של כל העולם, של הבריאה. דבר שני, כיסא הכבוד. אל תדמיינו עכשיו שהקדוש ברוך הוא קנה איזה כיסא באיקאה והוא יושב עליו, כן? זה לא כיסא כמו פה, הנה כיסא ויושבים. גם לא הכיסא של אליהו הנביא. גם לא הכיסא של אליהו הנביא. גם לא הכיסא של אליהו הנביא, ברוך אתה, אדוני, שהכל נהיה בדברו. אלא, לא מדובר כאן במונחים פיזיים, שבאמת יש כיסא ובאמת יש מרכבה עם גלגלים. כל זה זה מונחים מטאפוריים שבאים לסבר את האוזן. כמו שהרמב״ם אומר, כל הביטויים האנושיים שמיוחסים לקדוש ברוך הוא בתורה ובתנך, כולם באו לדבר לבני אדם בשפתם, בשפה שהם מבינים. הבנתם? לדוגמה, יש שפת מחשבים ויש מה שאנחנו האדם הפשוט מבינים. מהנדס מחשבים, כל השפת מחשבים שלו זה 1 ו-0. 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0, זהו. כל זה אחדים ואפסים, זהו. אנחנו, האחד והאפס הזה נותן לנו תמונה. מבחינתנו זה משהו אחר לגמרי. אם הוא יגיד, דבר איתי באחד ואפס, אני לא יבין שום דבר. אם הקדוש ברוך הוא ידבר איתנו במונחים 100% רוחניים, לא נבין כלום. אז תורה, אפילו סינית, נדע יותר טוב. מה התועלת לספר שאף אחד לא מבין? הקדוש ברוך הוא צריך להוריד את התורה לרמת העם. זאת אומרת שהוא רוצה לתאר כעס, כמו שאדם יוצא לו עכשיו אשן מהאף, כאילו שהוא בעצבים, חרון אפו, אז כתוב חרון אפו. לא אומרת שיש לו אף, מה יש לו אף, עם נחיריים, כמו בסרטים מצוירים, השור יורד לו עכשיו איזה אשן ככה, והוא עם הרגל עומד להיכנס עכשיו באיזה מישהו שיצבן אותו. זה כמובן שאנשים יבינו, כן, שכתוב, והיקיתי את ידי וכל הזה, מה באמת יש לו יד, הוא נתן מכה עכשיו עם היד על הגויים, מה? או שהוא נתן מכה בים ופתאום נהיה צונמי, כמובן שלא. אלא זה מונחים שעוזרים לבני אדם להבין את המסר, כן? אני מבין, חרונה פה, אל תתעסק עם השם, דברים כאלה מעצבנים. ויש דברים, אתה מבין, ידו וכו', אז כל הדברים האלה הרמב״ם כותב, זה כדי שבני אדם יבינו את המסר. אם מדבר איתנו בשפה שאנחנו לא נבין, במילא לא יהיה תועלת, כן? אז במילא, כיסא הכבוד, שזה כאילו ברקיע השביעי, שזה הרקיע הגבוה מעל כל השישה רקיעים שמתחתיו. ואחר כך, האבות, שלושת האבות, אברהם, יצחק ויעקב, זה חלק מהתוכנית. בלעדיהם העולם לא יכול להתקיים, והתורה לא הייתה יכולה, וכל הדברים שקרו. זאת אומרת, הם שחקני המפתח בסרט, בעלילה. אברהם, יצחק ויעקב, ובית המקדש, שיש כזה דבר של בית המקדש, השכינה יורדת לגור בתוכו ושכנתי בתוכם, כן, על המקום אשר יבחר השם אלוקיך לשכן שמו שם, והר המוריה, שם הייתה עקדה, שאתם רואים שהכל מתקשר אחד בשני, ששם הייתה עקדה, ושם גם יהיה בית המקדש, והחלום של יעקב אבינו, וזה שער השמיים, הכל מקושר כחלק מהבלופרינט, מהתוכנית. ושמו של משיח, מי זה יהיה, לאו דווקא שמו, השם פחות רלוונטי, אלא מי הוא יהיה אותו אחד שיהיה משיח, שיתקן את העולם, כמו שאומרים בתפילה, לתקן עולם במלכות שדי. כן? יש עוד, זה הדעות שליבה לכולי עלמה, לכולי עלמה, כולם מסכימים עם מה שאמרתי עד עכשיו. אבל יש עוד שני דברים שהגמרא מוסיפה, רבי אבא ברבי זעירא אמר, אף התשובה. התשובה גם כן נבראה לפני בריאת עולם החומר. איך זה ייתכן? כל המושג הזה של תשובה הוא דבר לא ברור. בדרך הטבע האדם 20 שנה יפגום, יערוג, ירצח, יגנוב, יצבור חובות, פתאום ברגע אחד הכל ימחק, כאילו שנולד מחדש, איפה יש מציאות כזאת? הרי כל דבר בעולם זה מבחינת מעוות לא יוכל לתקון. שבר את השולחן, הלך השולחן, אין שולחן, התפורר. שבר את הזכוכית, זהו. אין מושג שעכשיו נעשה, אוקיי, אני מתחרט, אני מצטער ששברתי, והזכוכית תחזור להיות זכוכית. אין כזה דבר. תאונה, הלך האוטו. רצחת בן אדם, הלך הבן אדם, אי אפשר להחזיר אותו יותר. הורדת בניין, זהו. עכשיו 20 שנה לבנות אותו מחדש.
זאת אומרת, בחוקי הטבע, הכל זה מבחינת מעוות לא יוכל לתקון. או גם אם יוכל לתקון, צריך להזיע הרבה כדי לתקן. זה הרבה הרבה להזיע. והנה לך מושג כזה שנחשב, אדם עושה תשובה, 20 דקות, חצי שעה, שעה, 5 שעות, יום, יומיים, עושה תשובה אמיתית, לומד, מתפלל, מבקש סליחה, ופתאום, איך הרמב״ם כותב? אתמול היה סנוי, משוקץ, מתואב, רחוק, היום הוא ידיד, אוהב, אהוב, קרוב להשם, כל הביטויים התהפכו. הרמב״ם נתן 4 ביטויים הכי קשים שאפשר לקלל אדם. מתואב? אתם יודעים מה זה מתואב? מה זה מתואב? זה יותר גרוע משונא. יש לך אדם שאתה שונא אותו. אסור לי... כן, יש אדם שאתה שונא אותו. הוא נכנס לא נוח לך בחברתו. שונא אותו. יש דבר מדרגה יותר גבוהה. יותר גרוע הכוונה. שאתה מתאב אותו. מה זאת אומרת? שונא, הוא לידך, אתה לא רוצה לדבר איתו, לא רוצה להסתכל עליו. מתואב? שאתה רואה אותו, בא לך להקים ממנו. חלחלה בכל הגוף אוחזת אותך. איך המן היה רואה את מרדכי? היה משתגע. כולם משתחווים לו, האיש הכי עשיר בעולם, יותר עשיר מהחשברוש, איזה יהודי לא מתייחס אליו. מרוב שזה היה הורג אותו, זה הביא אותו לטירוף הדעת. שבמקום להבליג ולהישאר מלך, האדם הכי חשוב בממלכה, זה הביא אותו לעשות פעולות של טירוף הדת. עד כדי כך שהוא היה מוכן לעשות שואה בעם שלם. מרוב השנאה שלו למרדכי. זה טירוף שאי אפשר לדמיין אותו. אז הרמב״ם כותב לך כזה דבר מבהיל. זאת אומרת, הרמב״ם אני מדבר על חילונים. חילונים שלא שומרים שבת, לא אוכלים טרף, עושים עבירות. אז הרמב״ם אומר, אתמול היה משוקץ, מתואב, סנוי. השם שונא אותו. פתאום, זה בהלכות תשובה, תסתכלו רמב״ם, כי מדומני זה פרק שלישי בהלכות תשובה. היום, אהוב, רע, ידיד, הכל התהפך. השם אוהב אותו, וואו, איזה יופי, שמח בו. התהפכו היוצרות, ומה גרם? רק דבר אחד, רק התשובה. העיניים הם אותם עיניים, השיער זה אותו שיער, הגובה שלך זה אותו גובה, הקול שלך אותו קול, שום דבר, הבית שלך אותו, הכל לא השתנה כלום, רק דבר אחד השתנה, שינית את מעשיך. הקדוש ברוך הוא שלח את יונה לנינווה, אחרי כל הטריקים שהוא עשה כדי להתחמק מהמשימה, הוא ידע, הגויים יחזרו בתשובה, השטן יעשה מזה מטעמים עד סוף כל הדורות. הוא יקטרג על עם ישראל מזה שהגויים ברגע עשו תשובה, והנה עם ישראל כשעורף לא חוזר בתשובה. אז יונה ניסה להתחמק, עדיף לי למות, זרקו אותי לים, הוא עמד למות, לטבוע בים. איזה אדם מוכן לקפוץ למים למות? העיקר לו ללכת ללס וגאס, לדבר אל הגויים שיחזרו בתשובה. איזה אדם? אם עכשיו השם היה בא לאחד הרבנים של הדור, קום, תעלה על מטוס, תלך לסן פרנסיסקו, תדבר שם לכל ה... טיפוסים שם מה שעושים, שעוד 40 יום אני הולך להחריף שם את המקום ברעידת אדמה, תגיד שם נאום חזק, שיפסיקו עם העבירות שלהם, כי אני הולך לפוצץ שם את המקום כמו שכבר עשיתי בעבר. סן פרנסיסקו זה מקום שמועד לפורענויות ולרעידות אדמה, כן? ולא בכדי. האם הרב הזה יהיה מוכן עכשיו באונייה לקפוץ למים, למות בשבילו לנסוע לשם? מה, ילך, רבותיי, מקסימום יצחקו עליו. מקסימום יקללו אותו, יכתבו עליו קצת באינטרנט שהוא משוגע. נגמר הסיפור, יחזור לארץ. הוא את שלא עשה. בעוד חודש נראה איך אומרים החילונים, צוחק מי שצוחק אחרון. בעוד חודש הקדוש ברוך הוא יפוצץ שם את המקום, אז יזכרו אותי לנצח נצחים. להפך, אם היה לו קצת גאווה, הוא היה מעוניין בזה ללכת לשם. אני אלך לשם, הגויים יעשו מני צחוק, השם יפוצץ להם את המקום, יזכרו אותי לנצח נצחים שאני באתי וחזיתי מה עומד להיות, לא? אלא, אבל יונה ראה צעד אחד קדימה. הוא לא הסתכל על טובתו האישית. הוא אמר, אם הגויים האלה יחזרו בתשובה, אנחנו עבודים. שטן יקטרג עלינו לנצח. ככה היה גם משה רבנו. שהשם אמר לו, דבר אל הסלע. משה ידע שאם הוא ידבר אל הסלע ויצאו מהסלע מים, השטן ישתמש בזה נגד עם ישראל עד סוף כל הדורות. שהשטן יגיד, תראה מה זה.
סלע שהוא לא חייב לך כלום, אין לו רגשות, אין לו הכרת הטוב, אין לו כלום. ציווית עליו לתת מים, דיברת אל הסלע, הסלע הסכים להוריד מים. נגד חוקי הטבע. ועם ישראל שחייבים לך את חייהם, חייבים לך את זה, חייבים, חייבים, חייבים. מה עושים? מורדים בך. משה ידע, מה עשה? לקח את המכה, ליקה בסלע. סלע נתן מים כי הקטי אותו. כל האדם יחזור בתשובה אם יפוצצו לו את העצמות, כן? אוקיי, אוקיי, אל תרביץ, בסדר, אני אשמור שבת. ילדים קטנים, הרבה יורדים מהדרך בגיל מאוחר. למה? כשהיו ילדים, הכריחו אותם עם מכות להיות דתיים. ברגע שהם השתחררו מהכבלים של האבא ואימא, פרקו עול עד הסוף. פתאום אתה רואה שיער סגול, קוצים, עגילים, כל הגוף קעקועים. כמה שיותר לייצג את ההפוך של הדת. מבחינה פסיכולוגית זה. הם אפילו לא מרגישים. המרד שלהם זה בכלל לא נגד השם. זה אך ורק נגד ההורים שלהם. נגד האבא הסדיס ונגד האימא שלא התחשבה ונגד הרבי בישיבה. איך אמר לי פעם אחד? הבאנו אותו לסמינר, אז בחור אחד בשם חיים. הוא אומר לי, אני לא מאמין שאני עכשיו חוזר בתשובה. אמרתי לו, למה? אומר לי, אני שהייתי ילד, הייתי בישיבה, אתה יודע מה עשה לי המלמד שם? אומר לי, אמרתי לו, מה? אומר לי, הוא תלה אותי, אתה מכיר את הכיתות בארץ, יש כזה מין לוח כזה עם מתלים, מתלים שתולים עליהם את האלקוטים. אומר לי, אתה שרס אותי עם הג'קט, תלה אותי על המתלה. ככה, אני הייתי תלוי על המתלה. כן, וכל הילדים צוחקים. כמובן. פסיכופת שלא היה לו איזה עבודה, נתנו לו להיות מלמד. כמה זה מסוכן להכניס סתם אנשים להיות מלמדים בישיבה, זה נורא והיום. זה לא רק בישיבה, זה בכל הבתי ספר. תופסים כל מיני לוזרים, עושים אותו מורה, מחנך. פעם קראו למורה מורה, ולמורה של הכיתה מחנך. יש את המחנך, שהוא המורה העיקרי, שהכיתה הזאת היא בבעלותו, ויש מורים שבאים, נותנים שיעור והולכים. זאת אומרת, פעם הכירו שתפקיד המורה הוא לחנך את הילדים. היום כבר הורידו את התואר הזה. כבר מבינים, חינוך מפה לא יצא. לצערי הרב, גם זה אפשר להגיד את זה כבר היום על הישיבות. יש ישיבות שגם שם כבר לא מלמדים חינוך. מלמדים תורה, זהו. אתה בא, אתה לומד הלכה, לומד גמרה, הוא כמו רובוט, לומד את החומר, כמו באוניברסיטה. רק תורני. אבל מה עם מידות, מוסר, דרך ארץ, דוגמה אישית? אחד שמעשן יכול ללמד אנשים כמה זה מסוכן לעשן? אחד שמנבל את פיו יכול ללמד שיעור עכשיו על ניבול פה? אחד שהוא מתייחס לתורה כצחוק, הוא יכול ללמד על עכשיו עמל התורה ועל מסירות נפש? התלמידים יגחחו, מה זה? זה בא לתת לנו מוסר זה? מבינים מה אני אומר? אבל אחד שהוא דוגמה אישית, זה היה כבר סיפור אחר. אנשים אומרים, שמה, לא משנה מה הוא אומר, הוא חי את מה שהוא מדבר. זה לצערנו הרב קשה מאוד למצוא היום בדורנו. טוב, נתקדם הלאה. אז אף התשובה, כי התשובה היא נגד חוקי הטבע. היא לא יכולה הייתה להיברא במסגרת בריאת העולם. היא הייתה חייבת להיות דבר בפני עצמו מלפני בריאת העולם. כי אין מציאות כזאת. מבחינה טבעית, זה דבר שהוא נגד כל הסיכויים ונגד כל המוסכמות. וגם גן עדן וגיהנום. גם זה נברא לפני בריאת העולם. אתם יודעים, תכף נקרא במהירות מה הקדוש ברוך הוא ברא בכל אחד מששת ימי הבריאה. אחד הסיבות שביום השני לא כתוב כי טוב. ביום הראשון ובכל שאר הימים כתוב וירא השם כי טוב, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, ויהי ערב ויהי בוקר יום שלישי. ביום שני לא כתוב וירא השם כי טוב. לעומת זאת ביום שלישי כתוב פעמיים כי טוב. למה? כי יום שני יש כמה סיבות. סיבה אחת, שהקדוש ברוך הוא הפריד בין המים למים. זאת אומרת, היה מים, הקדוש ברוך הוא פתח אותם כמו שפותחים כדור. כן, כמו בצק, פיתה, איך היא נפתחת, ראיתם בתנור שמכניסים את הבצק, פתאום הפיתה ככה מתנפחת ונהיית כמו כדור. אז ככה הקדוש ברוך הוא פתח את המים. וזה בעצם יוצא מן מציאות כזאת שיש המים אשר מתחת לשמיים, והמים אשר מעל השמיים. למה קוראים לרקיע השמיים? שם מים. איפה יש מים ברגע? איפה? שם מים. אלא הרבה הרבה מעל למה שאנחנו רואים, יש מים. יש גלקסיות שלמות, יש מיליארדים של כוכבים שהם כולם גושים של קרח.
הקדוש ברוך הוא הרים מים למעלה, רק הטמפרטורות שם הם מתחת מאות, מתחת לאפס. הם התאבו לגושי קרח בכל מיני מקומות. אז יש מים אשר מעל השמיים, ויש מים שמתחת לשמיים, זה המים שאנחנו רואים פה. 72% מהעולם זה מים. 12 קילומטר עומק מה שהגיעו, יש הרבה יותר, רק בגלל הלחץ לא יכולים להגיע, כי יש לחץ עצום. שיורדים למעמקי הים, אתם יודעים, בכל השעונים כתוב עד 50 מטר, עד 20 מטר. למה? אם אתה תרד יותר מדי עמוק עם השעון, מתפוצץ את הזכוכית, הלך השעון. גם האוזניים, גם אור הטוף. אתה לא יכול לעמוד בלחץ, כן? לכן, הם כותבים לך עד כמה השעון הזה יחזיק מעמד. כמה שאתה יורד יותר, יש יותר לחץ על האדם. אז ככה, המציאות היא שביום הראשון, התורה מתחילה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. קודם כל ברא שמיים וברא ארץ. בעולם שלנו, מה עם שאר הגלקסיות? יש מיליארדי גלקסיות. גם שם יש יום ולילה. תלוי ביחס שלהם לשמש. יכול להיות שזה לא 24 שעות שם. יכול להיות שהיום הוא ארוך יותר והלילה הוא ארוך יותר. יכול להיות, זה הכל תלוי בתנועת הגלקסיות. הרי השמש מהירה לא רק לכדור הארץ, היא מהירה להרבה כוכבים. שמש היא ענקית, מעל פי אלף מכדור הארץ. והטמפרטורה במרכז השמש 15 מיליון מעלות צלזיוס. וזה אף פעם לא נגמר, אף אחד לא מבין, המדענים, מאיפה הגז הזה, הרי כמה, תנור, כמה זמן? תנור צריך עצים. באיזשהו שלב העצים נגמרים, נגמרת האנרגיה. אין לאש במה להיאחז. אין, גז צריך משהו שייצר אותו. כדור כזה לוהט, כל הזמן מייצר את אותה כמות של חום ואין ירידה בטמפרטורה שלו, ולא נגמר הגז? איזה מין דבר זה? והם עוד לטענתם שבכלל העולם הוא בין מיליארדי שנים, זה בכלל תעלומה. אנחנו יודעים, העולם 5,777, עדיין מדהים. כדור אש שמייצר אש וחום כבר כמעט 6,000 שנה, אבל הם לשיטתם, זה עוד יותר מעניין, שהמיליארדים של שנים הכדור הזה עדיין ככה והם לא חושבים איפה זה בא, מה? איך דבר כזה? מה, יכול להיות שדבר כזה נוצר לבד? מה זה בראשית? הרמב"ן מסביר בריאת הזמן. בריאת הזמן. איך שנוצר החומר, באותה אלפית השנייה נוצר הזמן. זמן וחומר הבהתליה. אחד בשני תלוי. אי אפשר זמן בלי חומר ואי אפשר חומר בלי זמן. זמן קיים רק במקום של חומר. אין חומר, אין את הזמן. ונתתי פעם דוגמה על חלום. אתה יכול לישון שתי דקות, שתי דקות, ומיד אתה מתעורר עם חלום בלהות, ואז אתה מתאר שישה חודשים של סבל ומכות ועינויים שעברת, והיית שלושה ימים בלב ים, ואני יודע מה, ואז אשתך אומר לך, רגע, אתה בסך הכל שתי דקות ישנת. איך נכנס את שישה חודשים האלה בשתי דקות? שיחות, דרשות, שלושה ימים אתה בלב ים, מה, איך זה נכנס בשתי דקות? כדי לחדד את זה עוד יותר, תדעו שהחלום הכי ארוך לפי מה שהמדענים טוענים זה 9 שניות. ואז הקושיה עוד יותר חזקה, ב9 שניות 6 חודשים של פרטים נכנסו, עם שיחות, עם נסיעות, מספיק שאתה חולם בחלום, שאתה נוסע עכשיו במכונית 10 דקות. איך זה נכנס ב9 שניות? איך 10 דקות נכנסו בממד הזה של 9 שניות? רק להדליק את האוטו. רק להדליק את האוטו זה 9 שניות. מה הלך פה? אתה רואה שיש מציאות רוחנית ששם אפשר לדחוס כמה שרוצים בשנייה. זה דרך אגב הגן עדן גיהנום גם. שהקדוש ברוך הוא מכניס אדם בתוך אושוויץ לכך וכך שנים שהוא מתכנת. והאדם עובר סימולציה. אין באמת אש. אין באמת עצים, אין באמת תנורים כמו באושוויץ. אבל זה בדיוק כמו בחלום. אתה עכשיו ישן ואתה חולם ששורפים אותך ומענים אותך ובועטים בך וכל מה ש... ואתה מרגיש את זה מוחשי. יום, יומיים, חודש, ופתאום אתה נופל מבניין ואתה מתרסק והכל זה אמיתי, ועד שאתה מתעורר ונגמר הסיוט. וכמה זמן היה הסיוט בעולם הזה? 9 שניות. וכמה באמת הוא היה? חודש. חודש של איסורי מוות, בדיוק כמו פה, עם אותם בחיות, עם אותם צעקות, עם אותם כאבים, שאדם מתעורר, איך הלב שלו דופק, הוא מזיע, הוא בוכה, משתולל,
מדליק סיגריה, הוא לא נרדם אחרי זה כמה שעות. פעם אמר לי זה אחד, שלושה ימים אני לא ישן ולא אוכל. אמרתי לו למה? הוא אומר לי חלמתי שאשתי בוגדת בי עם מישהו שאני מכיר. ועובר, אמרתי לו נו ו... יש משהו בחלום? הוא אומר לא, לא, אין שום סיכוי, זה סתם, זה רק חלום, חלומות שם ידברו. אמרתי לו, אז למה אתה בלחץ? הוא אומר רק מהמחשבה אני לא יכול יותר תפקד. מהמחשבה! תאר לך שזה היה קורה לו עכשיו במציאות גם, אבל עצם זה שמהמחשבה זה היה משפיע לו על החיי יום יום שלו. כאילו שזה קרה לו במציאות, רואים שהמציאות והדמיונות, הקו שמבדיל ביניהם לפעמים הוא מטושטש, שאדם ממש, החלומות שלו משפיעים לו על החיים. יש אנשים שקובעים את המעשים שלהם לפי מה שהם חולמים. למשל הוא חלם על איזה משהו בלילה, הוא חלם שעכשיו הוא, אני יודע מה, מתקן מחשבים, נרשם לקורס למחשבים. ראיתי בחלום שאני מתכנת מחשבים. אחד חלם ככה, הוא חלם ככה. אני פעם חלמתי בבוקר, בחמש לפנות בוקר, שעליתי על המטוס, והמטוס התרסק, אבל מה זה התרסקות? נוראית, צעקות, אנשים, המטוס נפל כמו שזורקים סלע. ובדיוק זה היה שעתיים לפני שהייתה לי טיסה ללוס אנג'לס. שעתיים לפני הטיסה, בבוקר, אני צריך לצאת לטיסה, וחלמתי שהמטוס מתרסק. מה אני אעשה? יש לי סמינר מלא אנשים. אמרתי, זכות התורה, אם חס וחלילה זה גזרה, זכות הרבים וזה, תבטל את הגזרה. עליתי על המטוס, הייתה טיסה הכי חלקה שהייתה לי, מתוך מאות טיסות, חלק. אפילו לא, אתם מכירים את הרעידות האלה שיש? ככה המטוס קצת זורה. הלך חלק, למה? השטן כנראה מצא שיטה. אמר, עכשיו הוא יפחד, לא ילך. לפחות השבתון יתבטל. נרוויח משהו, כן? ברוך השם. טוב, נתקדם הלאה. אז בהתחלה, בראשית, ברא אלוקים את השמיים. בראשית זה בריאת הזמן. ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו. הכל היה מבולגן. אין סדר. וחושך על פני תהום. הכל מכוסה במים. והחושך מעל המים, הכל חושך, אין אור, לא רואים כלום. ורוח אלוקים מרחפת על פני המים, ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור. יש כאן רמז על החיים דרך אגב. אתם יודעים, התורה יש 70 פנים לתורה, הפוך בה והפוך בה וכולה בה. יש הרבה רמזים בפסוקים שמלמדים מוסר על החיים והשקפה. למשל פה, צריכים לדעת דבר אחד, והארץ הייתה תוהו ובוהו. גם שהחיים שלך עכשיו פה בעולם הזה, הם תוהו ובוהו. אין לך עבודה, אין לך שידוך, אתה יוצא לשידוכים, לא עובד. אדם חי בלי כיוון, אין לו... הוא לא יודע אחלה למה הוא קם בבוקר. יש הרבה כאלה, מיליונים יש כאלה בעולם. וחושך על פני תהום. החיים שלך הם על סף נפילה לתהום והכל חשוך. אל תשכח, רוח אלוקים מרחפת על פני המים. מה זה מים? תורה. אתה רוצה להינצל מהמצב שלך? קפוץ למים. מה זה מים? תורה. שם הרוח אלוקים נמצאת, היא תציל אותך מהכל. ויאמר אלוקים, מה יקרה אחרי זה? אלוקים יביא לך אור. ויאמר אלוקים, יהי אור ויהי אור. רק השם יכול להביא לך את האור. לא הפסיכולוגים, ולא הפרוזק, ולא הכדורים, ולא אני יודע מה. הבנתם? אז רואים מכאן ש... גם כשחרב חדה מונחת לצווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים. ותדעו לכם, גם כשהשמיים נראים שחורים והכל נראה חשוך, ומשה ניגש אל הערפל, כי שם האלוקים. שם, שם, שהכל חשוך, שם אתה תמצא את השם. כתוב את זה מפורש בתורה, בצר לך ומצאוך כל הצרות האלה, יש רשימה נוראית של טרגדיות. בצר לך, שאתה במצור, שהכל על הפנים, שהשפלתי אותך עד אפר, ומצאוך כל הצרות האלה, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. רק אז אתה תוכל לשוב עד השם אלוקיך. לא דתילוני, חפיף, כמו רוב האנשים. עד השם אלוקיך. רוב האנשים
חזרו בתשובה שחטפו מכות בחיים. לכן בארץ יש מנהג, מישהו שחוזר בתשובה ישר החילונים שואלים אותו, מה קרה? מי מת? אתה באבל? מה זה זקן? ברוך השם, אתה לא באבל? אז מה, התחרפנת? אחד מהשניים. לא יכול להיות שגילית את האמת, שאתה אדם נאור, שגילית קצת רמב״ם, רמחל, קיבלת סוף סוף קצת שכל, יצאת מהרדידות שאחזה בך כל חייך, זה לא יכול להיות. או שמת לך מישהו, או שאתה בפשיטת רגל, או שהתחרפנת, לא יודע, או שזה עברת איזה טראומה במלחמת שלום הגליל, מי מת, מי זה, כן, טוב. ואומר ככה, אז ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, טוב, אז יום הראשון, שמיים והארץ, ואור וחושך, טוב, איזה אור? לא הייתה שמש, שמש רק ביום רביעי תיכנס לתמונה, אור רוחני, שחודר דרך עצמים, מה שנקרא רנטגן בימינו. האור הגנוז. בדיוק, למה קוראים לזה האור הגנוז? כי השם גנז את האור הזה ששימש בארבעה ימים הראשונים, הוא גנז אותו לצדיקים לעתיד לבוא. משמע שמהאור הזה יש הנאה רוחנית שמילים לא יכולות לתאר. להבדיל כמו המסוממים שלוקחים איזה סם עכשיו, הם מרחפים באיזה עולם של דמיונות, עוד מעט הדמיונות האלה התפחו על פניהם, ואז הם השקעו במראה עוד יותר שחורה, כן? אתם יודעים, יש בארץ הרבה שהם בעד לגליזציה של סמים קלים. קוראים לזה סמים קלים. מה שנקרא גרס, חשיש, מריחואנה, זה כולם מאותה משפחה, כן? והם קוראים לזה סמים קלים, כיוון שאנשים כביכול עוד מתפקדים איתם. זה לא כמו הירואין, שאדם שנתמכר לזה, זהו, הלכו לו החיים, הוא לא יכול לתפקד, לא יכול כלום. או קוקאין, שקשה, הרבה אנשים שמתמכרים לזה, כבר הם פושטים רגל, וזה הורס להם את כל החיים, כן? אבל יש להם טעות חמורה לאנשים האלה. במיוחד אלה שחושבים שזה יפתור להם את כל הצרות, וכולם יהיו רגועים, זה לא נכון. הסמים האלה יש להם מחיר כבד. אני אומר לכם איזה מיסיון של שנים שלימדתי בישיבה גמרא, ראיתי את זה במו עיניי גם. יש לזה שתי השפעות הרות גורל על האדם, לגרס הזה שמעשנים. שני דברים. בזמן שמעשנים את זה, הכל נחמד ואוהבים, ואין לך, כאילו אתה לא עצבני, ואתה במצב רוח טוב ורגוע, הכל נכון. לכן נמשכים לזה. שפג התוקף של ההשפעה של הסם, אז קורית הפעולה הפוכה. רוב האנשים, זה גורם להם לעצבים ברמה גבוהה מאוד. אין להם סבלנות, הם לא יכולים לשמוע כלום, הם כל דבר מתפרצים, הם נהיים גם אלימים אפילו. ואני מכיר כמה בחורים שהם בעצמם אומרים לי את זה. אומר לי שאני מעשן, אני הכי הרגוע והכי נחמד בעולם, איך שזה מפסיק ואני צריך איזה שעה, שעתיים, אבא שלי מבקש ממני, איפה המפתחות של האוטו? אני כבר מוכן להרוג אותו. זה לא יכול להיות, זה לא נורמלי. מה אני יכול לעשות? מה הוא צריך גמילה, מה הוא יכול לעשות? יש להם קיצוניות לרוגע, ואז קיצוניות לצד ההפוך. כי המוח, הצורה שלו, איך שהוא עובד, הקדוש ברוך הוא ברא אותו בבלנס מסוים. ברגע שאתה מפר את האיזון, לצורה קיצונית למעלה, אחר כך זה גם בא לצורה קיצונית למטה, זה עובד צורה כזאת. והדבר היותר גרוע, שזה פשוט אוכל תאים מהמוח, במשך השנים, שמשתמשים בזה הרבה, זה גורם לאנשים לחוסר ריכוז, הם לא יכולים לזכור פרטים, הם לא מסודרים, זה לא מסודר אצלם בראש, בשיעור גמרא הם לא יכולים להבין, זה לא אנשים מטומטמים, זה אנשים שהיה להם הרבה שכל, עם הזמן הם קצרי סבלנות, הם יושבים 10 דקות רבע שעה בשיעור, הם תראו אותם כולם ככה, הם לא יכולים לשבת כמו בן אדם שעתיים שלוש, לזכור את הפרטים, לזכור מי נגד מי, מה קושייה, מה תירוץ, מי אמר את השמות של האנשים, כלום. ואני ראיתי תמיד, איך שהיו באים לי תלמידים, הייתי רואה מי משתמש בזה ומי לא. והרבה שבאו מהודו, כולם המוח שלהם היה חצי שרוף. גמור. אתה אומר לו, תגיד את האמת, היית מעשן הרבה, הוא אומר, מה שם, בשביל מה הולכים לשם? רק בשביל הדברים האלה. בשביל מה יש, מה יש לישראלי לעשות בהודו, להיות שם זרוק, בגואה? כן? למה? בגלל ששם זה בחינם. קונים מה שאני לא יודע, בארץ הבנתי שזה הרבה יותר יקר, כן? ואני הבנתי, איזה אחת אמרה לי בארץ, שכמעט כל הנוער משתמש בזה.
כמעט כולם. שאלתי כמה? 20%, אתה חולם. 30-50%, הרבה יותר. לא 100%, אבל לרוב. משמע אין עתיד, גמרנו, זהו. וברגע שיעשו את זה, כמו שבסופו של דבר יקום איזה מטומטם שכבר יעביר איזה חוק בכנסת, יעשו את זה לגלי, אז אלה גם שלא נגעו בזה, גם אלה ייפלו בזה. וגם יום אחד הראש ממשלה שלך יהיה כזה. הוא כבר כזה. אני לא מאמין שהוא משתמש בסמים, אבל זה יהיה חוקי. לא יהיה עבירה על החוק. יש כבר היום פוליטיקאים שהשתמשו בסמים. אין, הם לא מסתירים את זה. אפילו אובמה ישן סמים. אובמה ישן סמים. אז מה אנחנו רואים מכאן? שברגע שזה יהיה לגלי, גמרנו, זה, איך אומרים? גם על אלה הטובים, גם עליהם גמרת. נראה, ימים יגידו. טוב, ממש אני רוצה לסיים. ביום השני יש מחלוקת. הקדוש ברוך הוא יפריד בין מים למים. מקום שיש מחלוקת, אי אפשר להגיד טוב. אי אפשר להגיד טוב. וביום השני נברא הגיהנום. עוד סיבה למה לא כתוב בתורה, ויהי ערב ויהי בוקר יום שני, וירא השם כי טוב. לא כתוב וירא השם כי טוב. ויהי ערב ויהי בוקר יום שני, זה כתוב, על כל יום כתוב. אבל לא כתוב וירא השם כי טוב. אחר כך כתוב, ויאמר אלוקים יקבעו המים מתחת השמיים אל מקום אחד. בהתחלה הייתה יבשה אחת, לא שבע יבשות, כמו היום. ויאמר, כתוב מפורש, פסוקים מפורשים. ויאמר אלוקים יקבעו המים מתחת השמיים אל מקום אחד, ותראה היבשה, ויהי כן. זה הכל במאמר השם. השם אומר משפט, זה מה שקורה בעולם, זה דבר מדהים. תראו מה זה כוח הדיבור, לשון הקודש. השם לא אמר, it should be light, the water should gather, no, יקבעו המים, בלשון הקודש. ויקרא אלוקים ליבשה הארץ, ולמקווה המים קרא ימים, וירא אלוקים כי טוב. אחר כך, ויאמר אלוקים תדשא הארץ דשא, עשב, מזריע זרע, עץ פרי, עושה פרי למינו, כל העצים, כל הפירות, ירקות, אשר זרעו בו על הארץ, ויהי כן. ותוצא הארץ דשא, עשב, מזריע, זרע למינהו וכולי, וירא אלוקים כי טוב, ויהי ערב, ויהי בוקר יום שלישי. רואים שביום שלישי פעמיים כתוב כי טוב. פעמיים כתוב, ולמקווה המים קרא ימים, וירא אלוקים כי טוב. הנה עוד פעם, ויהי ערב, ויהי בוקר יום שלישי, לפני זה כתוב, עץ עושה פרי אשר זרעו בו למינהו, וירא אלוקים כי טוב. פעמיים. הטוב של יום שני עבר לשלישי. טוב. יום רביעי מה קרה? השם יצר את השמש, את הירח, המאור הגדול, המאור הקטן, הכוכבים, כל הגלקסיות. למה צריך כוכבים? כתוב בתורה. להבדיל בין היום ובין הלילה, זה א', כי היהדות, יש מצוות של יום, יש מצוות של לילה, יש מצוות אסור בלילה, כן? והיו לאותות ולמועדים, חגים, כן? ולימים ולשנים. שנה, חודש, כל זה חשוב ביהדות. הכל הולך לפי תאריכים, כן? שעות של היום, קריאת שמה, ברית מילה ביום, ברכות של הלילה יש, שמה ישראל של הלילה וכו', כן? והיו למאורות ברקיע השמיים לעיר על הארץ, והיא כן. טוב, אז הנה, הקדוש ברוך הוא ברא את המאורות, והיא ערב, והיא בוקר, יום רביעי. מה קרה ביום החמישי? ויאמר אלוקים ישרצו המים שרץ נפש חיה, ועוף יופף על הארץ על פני רקיע השמיים. משמע, הוא ברא את כל החיות, כל העופות, כל הציפורים, שעפים על פני הארץ ובשמיים, והעברה אלוקים את התנינים הגדולים. מה אלה? הדינוזאורים. חיות גדולות, כמו שהגמרא מתארת, חיות בגודל של הר. דוד הלך פעם באיזה הר, פתאום התחיל לזוז, פתאום הבהמה הרימה את הראש שלה. זה היה חיה ענקית, זה היה נראה כמו הר, מלאה בחול, ככה מחוספס כזה, שוכב על זה, עולה, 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 פתאום היא ככה, היא זזה. איפה הם, כל החיות האלה? מגלים אותם בחפירות ארכיאולוגיות. למה? למה נכחדו כל החיות? במבול, לפני 4,200 שנה, נוח לא הכניס את החיות הגדולות האלה לטבעה. לא היה מקום שלהם. לא היה בהם יותר צורך בעולם גם. ככל שהתרבו יותר אנשים, ככה החיות הגדולות האלה נכחדו מהעולם. כשהעולם היה 3/4 ריק, היו את החיות הגדולות האלה.
ברגע שהעולם התיישב כולו, נכחדו כולם. הקדוש ברוך הוא מחק את העולם, מחק יחד איתם את כל החיות, החיות הגדולות. ואחר כך כתוב, אשר שרצו המים למיניהם, ואת כל עוף כנף למיניהו, וירא אלוקים כי טוב, ויברך אלוקים אותם, לאמור פרו ורבו ומילאו את המים בימים, והעוף ירב בארץ, הרבה עופות התרבו, והיה ערב, והיה בוקר יום חמישי. אז יום חמישי זה היה דגים, כל מה שחי בים וכל מה שחי בשמיים, כן? עפים, טוב. ויאמר אלוקים תוצא הארץ נפש חיה למינה, בהמה ורמס, וחייתו ארץ למינה ויהי כן, כל מה שזוחל. ויעש אלוקים את חיית הארץ למינה, את הבהמות, כל אלה, ואת כל רמס האדמה, ויאר אלוקים כי טוב. ויאמר אלוקים, הנה כאן נכנס האדם לתמונה, וזה נסביר קצת על אדם וחווה, יום השישי ונסיים. ויאמר אלוקים, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. מה זה, למה מדברים פה בלשון רבים? היה צריך להיות כתוב, נעשה אדם כצלמי, כדמותי. על איזה צלם מדובר? בצלם אלוקים ברא אותם, את האדם ואת החווה, כן? מה זה ברא אותם? ברא זה בלשון יחיד. וגם כתוב כמה פעמים בתורה, אני הוא ואין עוד אחר, בשמיים ממעלה ואז מתחת אין עוד. כתוב שאני האל היחיד, אני הבורא, אני, הכל אני. פתאום כאן כתוב בלשון רבים. ויאמר אלוקים נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. אז ההסבר לזה הוא פשוט. א', הקדוש ברוך הוא הרי ברא את המלאכים. והמלאכים, כל מלאך הוא ממונה על תחום בבריאה. ושנברא האדם וכולי, אז המלאכים כל אחד תורם מהתחום שלו, זה תורם חול, זה תורם מים, זה תורם אש, זה תורם ברזל, כל אחד והתחום שלו, כן? כמו בורגה, כל אחד שם את החלק שהוא מיומן בו, או כמו בביזנס, אחד בונה, אחד מסדר, אחד חשבונאי, אחד מוכר, כל אדם תורם לביזנס את המיומנות שלו, כן? אז הקדוש ברוך הוא מדבר עם המלאכים, שאף על פי שהם רק רובוטים, נעשה אדם שהוא בצלמנו, מבחינה רוחנית, לא מבחינה פיזית, כי אחד מהעיקרים של היהדות, של הקדוש ברוך הוא, אין דמות ואין לו גוף ואין לו צבע ואין לו מידה ואין לו שום מגבלה וכו', כן? אסור לדמיין את השם. אל מי תדמיוני ואשווה, ככה כתוב. למי תדמיינו אותי וזה יהיה נכון ותהיו צודקים? אין כזה דבר, אתם לא יכולים לדמיין אותי, כן? אז נעשה אדם בצלמנו, שמשה כתב את הפסוק הזה, הוא התווכח עם השם. אמר לו, למה אתה אומר נעשה ולא אעשה? אנשים יבואו לידי טעות, יחשבו שיש יותר מאל אחד. אמר לו, הקדוש ברוך הוא שתוק, תכתוב את זה, הרוצה לטעות יבוא ויתאה. מי שרוצה לטעות, הוא כבר בחר תירוצים. עכשיו הוא כבר יחפש למה לתרץ את המעשים הרעים שלו. זה לא מה שחושבים. יש כאלה חושבים, תראה, התעוררו לו קושיות על האמת, חזר בשאלה. בלוני, שטויות. 99 מתוך 100 פעמים, אדם אין לו את הכוחות, הוא לא לומד תורה, הוא לא מתחזק ביראת שמיים ובמוסר, הוא שקוע בתאוות העולם הזה, נמאס לו לשמור מצוות. זה עול בשבילו. עול תורה ומצוות. לא סתם קוראים לזה עול. אז עכשיו, איך אני יוצא מזה? סתם פתאום להיות חילוני לא נעים. אני חייב תרץ את זה. אם לא, אני חי בשקר, ייסורי מצפון, יצחקו עליי, ידברו עליי, ידברו נגדי, אשתו, ילדים, הורים, חברה, כן? מה, ויגיעו לי מטומטם, עד עכשיו היית דתי, פתאום נהיית חילוני, יש לזה השלכות, כן? אז מה הוא עושה? הוא מתחיל תהליך. לאט לאט בהדרגה, וכל פעם ששואלים אותו, ראיתי קושיה פה, קראתי ככה, זה לא מסתדר לי, יש לי דברים שהם לא מובנים, סיפורים. תכלס, חבר אותו למכונת אמת, תראה שהכל שטויות ובבלט. אלא מה, הוא חייב לתרץ. זה מה שהשם אומר למשה, זה לא דעתי. השם אומר למשה, הרוצה לטעות, יבוא ויתאה. מי שבאמת רוצה לטעות, הוא כבר ימצא איך לטעות, מה אתה חושב? הרי כמה פעם כתבתי בתורה שאני אחד? התעלמו מכל הפעמים, דווקא פה יחשבו שיש עוד אחד, אבל כתוב מפורש שאין עוד. בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. אין עוד אחר. אני הראשון, אני האחרון, אני האחד לפני שבראתי העולם,
אני או אחד לאחר שבראתי העולם, מלעדיי הנהל, יש הרבה פסוקים. מקיצור, ממשיכה התורה פה, ועברה אלוקים את האדם בצלמו, בצלם אלוקים ברא אותו. זכר ונקבה ברא אותם. אחר כך כתוב, ויברך אותם אלוקים, ויאמר להם פרו ורבו ומילאו את הארץ, זה המצווה הראשונה, פרו ורבו, להוליד ילדים. וכבשוה, מילאו את הארץ וכבשוה, פשטו בכל העולם, הורדו בדגת הים, אתם שולטים בדגים, ובעוף השמיים, ובכל החיה הרומסת על הארץ, אתם שולטים בכל הטבע. אחר כך כתוב, וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד, והי ערב והי בוקר יום השישי. אחר כך כתוב, ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוקים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוקים לעשו. ביום השביעי לא נברא כלום, יום רוחני, אין בריאה, אין יצירה, אין יצירת אנרגיה, אין אש, אין שום חיבורים, אין כלום. זה יום רוחני, אני לא בראתי כלום, אתם הבנים שלי אסור לכם לברוא כלום. לא מדובר עכשיו שצריך עכשיו לנוח משישה ימים שעבדנו קשה ואיזנו. לא, כי אפילו מלך שכל היום ישן לו בארסל, חייב לשמור שבת. בלי קשר שהוא לא עובד קשה, לא עובד קשה. ביל גייטס יכול לחשוב לשבת בבית לא לעשות כלום. אם הוא היה יהודי, היה צריך לשמור שבת, זה בלי קשר לעבודה. מי שעובד קל, מי שעובד קשה. מי שצעיר בכלל לא עובד, בן 14, הוא בכלל הולך לבית ספר, עדיין צריך לשמור שבת. זה לא קשור לעבודה קשה, ליום מנוחה כמו שחושבים. זה יום שהיצירה בו אסורה, מסיבות רוחניות נשגבות מאוד, סיבות מאוד מאוד גבוהות. וכמה אדם פוגם בעולמות העליונים ובנשמתו ובעתיד שלו בעולם הנצח בזה שהוא מחלל שבת. ואז התורה חוזרת למה שדיברנו על אדם, שימו לב. אלה תולדות השמיים והארץ בעיבריהם. ביום עשות השם אלוקים אדם ושמיים, וכל שיח השדה וכו'. ומה כתוב כאן? וכל עשב השדה טרם יצמח, כי לא ימטיר השם אלוקים על הארץ, ואדם עין לעבוד את האדמה. זאת אומרת, מיום שלישי עד יום שישי, השם זרת הזרעים, נבראו העצים, שיחים, כל מה שצריך, אבל שום דבר לא גודל. שלושה ימים לא גדל מילימטר. למה? עד שנוצר אדם. אחרי שהאדם נוצר, הוא התחיל להתפלל. השם אמר לו, אחד הדברים שלך, שמתי אותך בגן עדן, היו שם עשרות אלפי עצים. לא כמו שחושבים, איזה חורשה יפה, עם איזה נחל. עשרות אלפי עצים. 15,000 טעמים שונים של פירות ודברים שהיו שם. 15,000 טעמים של... אי אפשר לדמיין אותם בכלל. מלאכים צולים לו בשר, כולו ציפורן, הוא גדול, חווה, אני לא צריך לספר לכם איזה יפהפייה היא הייתה, כי חשבחו יצר אותה. יש אומן יותר מוכשר מהשם. היום יש נשים שנולדות מאבא ואימא, והשם נתן להם יופי, איך אומרים, עוצר נשימה. והם מבחינת חווה כקוף ליד בן אדם. שומעים? תדמיינו לכם איזה יופי היה לה. והשם עשה לאדם עזר, ויר השם את האדם, כתוב ויר השם כי לא טוב היות האדם לבדו, לא טוב שאדם יהיה לבד, עשה לו עזר כנגדו, ברא לו את חווה, לא ברא לאיציק את יוסי, ברא לו את חווה, חווה זה העזר, הגמרא אומרת זכה עזר, לא זכה כנגדו, מה זה כנגדו? בפשט המילולי, מולו, שתהיה מולו ביום יום, כן? קודם כל, אנשים צריכות לדעת שהם נבראו כעזרה לאיש, ולא כאישות בפני עצמו. למה יש סגן נשיא? כדי לעזור לנשיא. אם לא היה נשיא, לא היה צריך סגן נשיא. כל הסיבה שיש סגן נשיא, כי יש נשיא, מובן? אוקיי. עכשיו, למה הקדוש ברוך הוא לא ברא את האישה גם כן מהאפר? עברה אותה כמו שברא את האדם. מה צריך עכשיו להפיל עליו תרדמה? כתוב, והפיל על האדם תרדמה, ויקח וכו'. מה צריך את כל זה? אלא, אם האישה הייתה נבראת בפני עצמה, הייתה אומרת לאדם, במה אתה עדיף עליי? אתה נבראת, אבל שנינו נבראנו באותו יום, שנינו נבראנו בפני עצמנו, שנינו מלאכים. אלא, את קיבלת חיים ממני, כל ה-DNA שלך בא ממני.
וגם כתוב בתורה שאת נבראת כדי לעזור לי. זאת אומרת, אני יותר חשוב ממך. אין פמיניזם בתורה של השם. יש זכויות נשים, כן. צריכים להתנהג אליהם כמו לנסיכות, כן. צריך לקנות להם מתנות בחגים, כן. צריך לכבד אותם, כן. צריך לעזור להם, כן. כשאתה מתחתן, אתה נותן להם הסכם, מגן על הזכויות שלהם. בית, בגדים ללבוש, יחסי אישות, כל מה ש... בקיצור, הקדוש ברוך הוא דאג לאישה לכל מה שהיא צריכה. הפקיד בידה את משק הבית, את גידול הילדים, נתן לה תפקיד חשוב מאוד, הכל טוב ויפה. אבל איך אומרים, עד, איך פרעה אמר ליוסף, עד כאן, כך הכל, הכל שלך, עד הכיסא. הכיסא ירום ממך, זאת אומרת, אני קצת מעליך. וככה השם רצה, כמו שיש כהן לוי וישראל. כהן הוא מעל לוי, לוי הוא מעל ליהודי רגיל. לא צריכים לכעוס, זה סתם גאווה טיפשית. השם רצה שהכהן יהיה מעליי, מה היה, אני לא מבין. היצרן ככה החליט. זהו, החליט שגבר הוא מעל אישה. אלא מה, כל האנשים עם הדעות המקולקלות, חסרי תוכן, חסרי שכל, מעולם לא פתחו ספר, כל אחד רוצה לעצב את העולם מחדש לפי הבנתו האישית. ומה עם הספר של היצרן? מי נתן לך רשות לערער עליו? מי נתן לך רשות לבלבל את כל המוסכמות ולהרוס את עולמו? הרי לכל מעשה יש תוצאות ויש עונש. אתה לא יכול לברוח מהעונשים שאתה מביא על עצמך. אז תראו מה כתוב כאן. שהשם הביא, עשה לו ניתוח, הפיל עליו תרדמה, מהצלע שלו הוא ברא את חווה. ואיך שהם חטאו, הקדוש ברוך הוא בא אליו ואומר לו, מה עשית? מה הוא אמר לו? זה האישה שנתת עימדי, זה היא אשמה. וכשהוא בא אליה, מה היא אמרה? זה הנחש. אז עכשיו באמת, יש כאן דבר שהרבה לא שמים אליו לב. מה החטא הראשון בעולם, שבעצם הרס את העולם כבר עוד לפני שהתחיל, גרם לכל הסבל שאנחנו צריכים לסבול פה? מה הוא באמת היה? לא האכילה מהעץ כמו שחושבים. האכילה מהעץ זה לא מספיק אבון להביא על האדם 10 כללות שהוא התקלל בהם. בזעת הפכה תאכל לחם, כל לך בעצבים, מה זה לחם? מלשון מלחמה. שלהביא את הלחם, את הפרנסה, זה מלחמה יומיומית. זה לא היה אמור להיות ככה. כל היה צריך לרדת לך כמו על מגש. ואישה בצער תלדים בנים, ואלישך תשוקתך, והוא עם שולבך, וכל גדל ילדים, והיריון, ואוף, כמה צרות. וכל זה מהפעולה הזאת של האכילה מהעץ. יעלה על הדעת שאדם אכל משהו שאסור לאכול, קבל כאלה עונשים? אם ככה אין, הלך עלינו. כמה פעם אכלנו לא כשר בחיים? אז עכשיו תיקח את 10 כללות, תכפיל במיליארד. אין לנו בכלל תקנה אם ככה. ממתי השם מעניש על אכילה אסורה כאלה עונשים קשים של אלפי שנה? ממתי? אלא רבותיי, העונשים זה בכלל לא על האכילה. על האכילה בחמש דקות השם היה מוכל להם. מה העונש? על זה שלא לקחו אחריות. הנני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי. על זה שתפסתי אותך ואני בא מוכיח אותך, ומה אתה עושה? מתייך את הפשעים שלך. כמו בממשלה, זה מפיל על זה, והוא מפיל על זה, ובצבא, כולם מפילים על כולם. לא קם הגבר שיגיד, אני לוקח את כל האחריות, אני אשם. עזבו אותם, אני אשם. אני אשם, אבל גם הוא אשם, עזבו אותו, אני אשם, אני גם, בגללו אני אשם. אין הרבה כאלה. הקדוש ברוך הוא שלח את שמואל לשאול, מה זה הקול של הצון הזה? אמרתי לך לחסל את כל המלאק, העם, רצה להקריב קורבנות, רחמו על הצון, זה העם. הוא לא לקח אחריות. שלח את נתן הנביא לדוד, איכשהו אמר לו, אתה האיש, מיד אמר, חטאתי להשם. לא היסס מילימטר, בגלל זה השם מחל לו על שניים, שהיו יותר חמורים משל שאול, והגמרא אומרת ששאול היה יותר צדיק מדוד. ועל אבון אחד קטן, לא מחל לו השם, הוא איבד את המלוכה. ודוד על שניים יותר חמורים משל שאול, שזה ספק אשת איש ואוריה וכל המעשה הזה, והשם מחל לו על הכל, ומשיח בא ממנו. למה? כי הוא מיד הודה, חטאתי להשם, אני השם. והאדם מה אמר? היא אשמה. ואמא אמרה, הנחש השם.
אף אחד לא אמר, אתה צודק, אני השם. לא רק זה, המדרש אומר שאדם אמר לקדוש ברוך הוא, אכלתי ואוכל עוד. אז אני שאלתי, איך זה ייתכן כזה דבר? אם עכשיו השם יבוא לנאצי, שרצח מיליונים, וידבר איתו עכשיו, יגיד לו, מאוד אני כועס על מה שעשית. אמרת לך לא לעשות, למה עשית את זה? טוב, הוא יבעל מאוד, אפילו שנגיד עד עכשיו היה אתאיסט, או שהיה סתם רוצח, מזה שהשם דיבר איתו ומחה בו, הוכיח אותו, האם הנאצי היה עונה להשם, עשיתי ואני אעשה עוד, או שהיה משקשק מפחד? מה אתם אומרים? אם השם היה בא לאחד מאיתנו ואומר, אני מאוד חורה לי על מה שעשית אתמול, מה היינו אומרים מיד? אפילו חילוני הכי גדול, אתאיסט הכי גדול, מה היה אומר להשם? סליחה, ריבונו של עולם, אני מצטער, תסלח לי, אני באמת לא ידעתי, אני מבטיח לך, זה לעולם לא יקרה, תן לי עוד צ'אנס, נכון? מיד היינו מתחילים לפקוט מרוב לחץ. נכון או לא? מוחמד היה בוכה, אדולף היה בוכה, איציק משנקין היה בוכה, והחרדי גם כן היה בוכה. כולם היו בוכים מלחץ. מחילה, מחילה, חטאתי, אני מצטער, לא ידעתי, אני רק עכשיו מבין שבאמת אתה מסתכל, עין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים, אתה תראה איזה צדיק אני אהיה מהיום. מי היה מעז להגיד להשם, עשיתי? איך אומרים? ואני אעשה את זה על אפך ועל חמתך. מי יגיד כזה דבר? מה, זה האדם הראשון יעשה כזה דבר? מה המדרש פה אומר? ואיך זה ייתכן כזה דבר? מה אתם אומרים? אכן כזה דבר? התשובה היא, רבותיי, איך ייתכן שקין רצח את אחיו אבל? תפס אבן, דפק לו ככה בראש, הרג אותו. על פשטן וצמר הם רבים, אז הוא קינה בו שהשם קיבל את הקורבן שלו. על דבר כזה הורגים אח? עבריינים בשכונות בארץ, אלה עם האקדחים לא הורגים אחד את השני על כאלה דברים. קין והבל, הוא יהרוג את אחיו. אלא לא היה עדיין את הממד של היראה, ולא היה ההבנה בעונש. לא היה את המושג הזה עדיין. אדם הראשון, מה הוא ידע מהחיים שלו? השם ברא אותו, הוא נברא עכשיו, השם נתן לו בינה, הוא קרא לחיות בשמות, הכל טוב ויפה. אבל מבחינת עכשיו, שהוא עכשיו עונה להשם, הוא לא הבין בכלל מציאות כזאת שהשם יעניש אותו. בחיים שלו לא ראה כזה דבר עונש. לא היה מודע למציאות כזאת שאני חצוף וכפוי טובה וכו'. אני אעשה עוד, כן, מה, למה מה? כאילו איך אומרים בארץ, למה מה תעשה? קין, הוא בחיים שלו לא ראה בן אדם מת. איך הוא יודע שעכשיו אם תיתן לבן אדם מכות על הראש, פתאום ירד לו דם ותצא נשמתו? מה, הוא ידע מה זה? זה באמת מה שהמדרש אומר, הוא טען טענה, אומר, אני לא ידעתי שאם על זה שאני יכה בו הוא ימות. מאיפה אני אמור לדעת שהוא ימות וישן ולא יקום? זאת אומרת, היה להם איזה מין פתח פתחון פה, אבל על מה השם מקפיד? על הכפיות טובה. על הכפיות טובה, אני נתתי לך כזו אישה, שתטפל בך, תעזור לך, תנעים לך את זמנך וכו', יחסי אישות, כל מה שאתה מחפש, רק טוב צריך לבוא לך ממנה, ומה? ישר אתה אומר, זה אשמתך, זה זאת שנתת לי. הרי אתה שמח. אם הייתי אומר לך לפני זה, אתה רוצה שאני אקח אותך ממך, מה היית אומר? לא, מה פתאום? תשאיר. אבל עכשיו, שיש את מי להאשים, מאשים את אשתו. אתם יודעים למה האדם הראשון האריך ימים, לא? הוא חי 930 שנה. 70 שנה הוא תרם לדוד המלך. רק מתושלח חי יותר ממנו, 969 שנים. האדם הראשון האריך ימים כי לא היה לו חמה. לא היה לו אמא של אשתו, וזה שבלבל לו את המוח, תסכסך. גם לא גר איתה, כן? בקיצור, רבותיי, בקיצור, ויצר השם אלוקים את האדם אפר מן האדמה. זה פסוק חשוב מאוד. ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. שלושה פעולות. ברא אותו כמו בובת חול, אחר כך נפח בו נשמה, ואז הוא נהיה חי. ואיך אדם מת? בקהלת כתוב, והנשמה תשוב לבעליה כי הוא נתנה, והגוף ישוב לאפר כי ממנו לוקח. בדיוק הפוך. הנשמה יוצאת, הגוף נופל, חוזר לאפר וכו'. דווקא מכאן רואים שאדם שמת צריכים לקבור אותו באפר. הגוף ישוב לאפר.
לא ישימו אותו בצנצנת. הנה, הלכתי פעם לאיזה מקום, אחד אומר, אבא שלי כל רגע מסתכל על המדף. אני חיפשתי תמונה, אמרתי, אין פה תמונות של אבא שלו. למה הוא כל רגע אומר, אבא שלי, my father, ומסתכל ככה, עושה ככה. בסוף אני אומר לו, למה אתה מסתכל שם כל הזמן? הוא אומר לי, זה אבא שלי, פה מראה לי צנצנת של אפר בפנים. שרף את אבא שלו, שם אותו בסלון. הבנתם? בקיצור שהוא היה קטן. אני יודע מה קם בו. בקיצור, אז אתם שומעים, אז מה אנחנו רואים מכאן? כתוב, ויפל השם אלוקים תרדמה על האדם וישן ויקח אחת מצלעותיו. ויסגור בשר תחתנה, עשה לו ניתוח. ויבן השם אלוקים את הצלע אשר לקח מן האדם לאישה. ויביאה אל האדם, ויאמר האדם, זאת הפעם עצם מעצמי, ובשר מבשרי, לזאת יקרא אישה, כי מאיש לקחה זאת. למה קוראים לאישה? אישה היא באה מהאיש. אוקיי. על כן יעזוב איש את אבי ואת אמו, ודבק באשתו, והיו לבשר אחד. התורה כבר אומר לך, ביום שאתה מתחתן, אין יותר אבא, אמא, מוצי, פוצי. יש לך אישה, היא קודמת לאבא ולאמא שלך, ועזב את אבי ואמו, ואבי ודבק באשתו, והיו לבשר אחד. זהו זה, אשתו כגופו. והיו שניהם ערומים, האדם ואשתו, ולא התבוששו. הם לא מתביישים. למה? עוד לא נכנסה בהם בינה, לא אכלו עדיין מעץ הדעת. אדם אין לו דעת, איך אומרים? אין דעת, אין מחוב. אדם ככל שהוא לא יותר יודע דברים, יש לו יותר כאבים. למה? אני לא כזה, אבל אם הוא לא יודע כלום, איך אומרים בארץ? אנא אהבל, לא יודע כלום. אז הוא לא יודע שום דבר, אז לא, אין לו מספיק על מה לפקוט. ככל שהוא משכיל, הוא יותר מבין על העולם. מרבה דעת מראה מרבה מחוב. אבל תראו מה זה, מה כתוב כאן? אומר, ברגע שהם אכלו מהעץ, עץ הדעת, מה הפעולה הראשונה שהם עשו? מיד לקחו עלי תאנים ועשו לעצמם חגורות כדי להחביא את הערווה. זאת אומרת, הם התביישו. ממי? האדם לא מתבייש מאשתו, אישה לא מתביישת מבעלה. מתביישים האנשים החזרים, אבל בעל ואשתו מתביישים מה? תאר לך עכשיו אומר אדם, אומר, מה, למה אין לך ילדים? אני מתבייש. אני מתבייש מאשתי. אז בשביל מה התחתנת, מה? מיד היהודים שאדם כזה יש לו סעיף פסיכיאטרי, כן? אז ממי הם התביישו? אז אפשרות אחת להגיד מה הילדים שלהם, קין, אבל. מה אני מתבייש אבל? זה שהם ערומים. מה, ההורים רוצים להסתובב ליד הילדים ערומים? זה אחד. דבר שני, אתה יכול להגיד, כאן עוד לא היה קין ואבל, הם רק יוולדו אחר כך. בשלב הזה עוד לא היה ילדים להתבייש מהם. אז ממי הם התביישו? מהחיות. אני אשאל אותך שאלה. נגיד אדם עכשיו, הוא נמצא במקום עם הרבה בעלי חיים, ועכשיו הוא הסתובב שם ערום, נגיד שהוא באיזה אי, אין אנשים. או שהוא התבייש מהקופים ומהפילים ומהכלבים וכל מה שמסתובב שם. מה אתם אומרים? תלו אל הבן אדם. האמת, במציאות, זה בושה. בכלל, אדם, דרך אגב, אדם אפילו לפני השם צריך להתבייש. על החפץ שמחליפים בגדים צריך מתחת לסמיכה, כן? לנהוג בצניעות, בבית הכיסא אפילו. זאת אומרת, היהדות היא מאוד מחמירה על עניינים כאלה של לבוש וצניעות וכו'. אבל מה כן? הדבר היחיד שאני רוצה שתזכרו בעניין הזה הוא הכי חשוב מכולם. תזכרו טוב, שדעת אדם שיש לו שכל, זה ניכר בשני דברים. שני דברים. מה הם? חוכמה בינה. דעת זה הכי חשוב, כי הגמרא אומר, דעת קנית מה חסרת, דעת חסרת מה קנית. אם אין לך דעת, אין לך כלום. זה לא משנה, יש לך חוכמה, הבינה, זה לא משנה כלום. אם אין לך דעת, אתה כלום. אם יש לך דעת, אתה הכל. יש לך הכל. אז השאלה היא, מה זה הדעת הזאת שכל כך זה חשוב? היכולת להעביר את כל מה שלמדת על ידי חוכמה ובינה, ולתרגם את זה למעשים. משמע להתגבר על התאוות, על היצרים, איזו הגיבור הכובש את יצרו, זה נקרא בעל דעת. מי שאין בו דעת, אסור לרחם עליו, כתוב בגמרא. צריך להשליחו לכלבים, יש הרבה ביטויים חריפים מאוד נגד אדם שאין בו דעת.
אז השאלה, כתוב גם שהקדוש ברוך הוא נותן דעת למי שיש בו כבר דעת, יעיף חוכמה לחכמים ודעת לבעלי דעת וכו'. זאת אומרת, זה כל... שני סוגים של דעת. לא, אז מה הנקודה? מה זה הדעת הזאת? מה הפעולה הראשונה שקרה לאדם, האדם וחווה איך שהם אכלו מעץ הדעת? מיד הם התביישו, בושה. בושה זה סימן לחוכמה. כשאתה רואה אצל הילדים, תסתכל איזה ילד הוא ביישן. לקחת ממתקים או כל מיני דברים, אז תראה שלילד הזה יש יותר חוכמה. ומה החלק השני? יש עוד משהו שמראה על חוכמה. בושה, ומה הוא? עוד משהו. פחד. ראשית חוכמה, יראת השם. כשאדם יש לו יראה, אפילו יראה מן העונש, והוא לא עושה פעולות מסוימות, זה מראה שהוא חכם. גם אצל הילדים תראה את זה. יש ילדים קופצים גדרות, קופצים מלמעלה, מגלגים, לא יודע מה, עושים כל מיני שטויות. זה מראה שאין להם הרבה שכל. פתאום יש את הילד השקול, חושב 10 פעמים, מה יקרה, לא כדאי. קפוץ, זה, כולם צועקים לו, הוא לא קופץ. למה? הוא יותר חכם מהם. הם כולם ראש קש. הוא ראש חושב. אם אני קפוץ, אני אשבור את הרגליים, אני משותק, אבא שלי יחס, הוא חושב על הכל. זה סימן שהוא חכם. אומץ, הרבה פעמים זה טיפשות. אומץ, יש בו שני דברים. או שזה טיפשות גמורה, או שזה ביטחון מלא בהשם. תלוי מאיזה צד זה בא. אם זה בא מביטחון בהשם, אז עד רבה. אם זה בא מטיפשות, אז מסכן האדם הזה. בטח הוא רץ, מסתער, הוא לא חושב, טומטם. תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. אתם אומרים, משה רבנו היה לו ביטחון מלא בהשם? או שהוא היה פחדן, מה אתם אומרים? אחד שדיבר עם השם, איך אומרים? כמו אב ובן. דבר איתו, פנים בפנים אדבר בו. לא קם עוד נביא כמו ש... השם מדבר איתו בעקיץ, לא בחלום. מה אתם אומרים? אני אביא לכם ראיה שאפילו משה, למרות שהוא דיבר עם השם, הוא פחד. עם הנחש. השם אמר לו, זרוק את המקל מול פרו, והמקל יהפך לנחש. הוא זרק את המקל, המקל נהפך לנחש, הוא ברח. והיה נוס מפניו. הוא הלך כמה צעדים אחורה, מה אתה מפחד? אין לו סתירה, מי אתה בכלל? מה, אני בשליחות של השם, אני מפחד מנחש? אלא מה, אתה רואה שפעולות טבעיות, זה נובע מאינסטינקטיביות של הגוף. אפילו שאתה יודע במוח, השם שלח אותי, אני מוגן 100%. מה הראיה? תן לכם ראיה. עכשיו אדם, עשו במנהטן ניסיון, שמו שירותים בשדרה, לא יודע, חמישית, שלישית, אחד השדרות הסוענות באנשים, שמו שירותים עם זכוכית, באמצע הרחוב. שקוף? מבחוץ מראה, מבפנים שקוף. ואנשים עכשיו צריכים להשתמש בשירותים. עכשיו אדם יושב, מתיישב על האסלה, הוא רואה מיליון איש באים מולו. אנשים מהצדדים וזה, חוצים. הם לא רואים, הם רואים מראה. אבל הוא יודע שהם רואים מראה. הסבירו לו. השכל הוא יודע, אף אחד לא רואה אותו. אבל פתאום באה איזו אישה אחת ככה, הוא בא יושב על האסלה, הפשיל את מכנסיו, הוא בא עכשיו, הוא צריך לעשות את צרכיו. מכילה מקוותכם. פתאום איזו אחת עושה לו ככה, עם איזה סדר. עכשיו הוא יודע שהיא לא רואה אותו. רואה, היא גם לא מתבייתת עליו, מסתכלת על עצמה. אחד לא הצליח לעשות שם את צרכיו. מה אתה רואה מכאן? אינסטינקטיביות. זוג עיניים מביטות בו, הוא מפסיק תפקד. אין. אדם בזמן פחד, הוא לא יכול להשתמש בשירותים. ויש הפוך. יש אנשים שמרוב פחד כל 5 דקות שירותים. שני הטיסות. נשים, שירותים, יוצאים, שירותים. זה משפיע על האדם. בלי שאין לו איזה שליטה. למשל, יש הרבה אנשים, יש להם פאניק עתק. אנזייטי עתק. לא יודע איך קוראים לזה בעברית. התקפי חרדה. אבל יש לזה כל מיני... מאיפה זה בא לי, אומר? מה, אני מאמין בהשם, אני שומר מצוות, אני זה, אני בוטח בהשם שהפרנסה. למה אני כל הזמן בחרדות? כל הזמן הם חרדות. יש דברים שמשפיעים על האדם שהם נובעים מתוך התת מודע שלו. אבל יש עוד הרבה להגיד על הפרשה הזאת, עוד לא התחלנו אפילו לגעת בגרגיר.
זה צריך לפחות מינימום 300 שיעורים כדי לחסות רק את הפרשה הזאת. כמה יש, חז"ל אומרים, כמה שתהפוך בה בפרשה הזאת, יותר תתבלבל. זה אחד הפעמים היחידות שהחכמים לא ממליצים יותר מדי ללמוד את זה לעומק. כי אתה רק תבוא לבלבולים ושיבושים, כי זה סיפור בריאת העולם. והרוב נעלם מן הספר. הכל פה בראשי פרקים. אנשים חושבים, מבינים, רואים פה. מי זה היה הנחש הזה הקדמוני? מי הוא היה? הוא היה נחש רגיל ככה כמו שזוכל היום במדבר? או שזה היה איזה יצור רוחני, הוא מדבר? באיזה שפה הוא דיבר עם חווה? איך ייתכן שהוא התאווה לחווה מבחינה מינית? מה, הנחש רוצה לקיים יחסים עם אישה? מה זה כל הדברים האלה? מה זאת אומרת שהוא אומר לה כל מיני דברים, תגיעי בעץ, תראי שלא יקרה לך כלום, פתאום זה, האם זה היה שטן, האם זה היה באמת נחש, איזה מין נחש זה היה, נחש עם רגליים, השם קצץ לו את הרגליים כמו שכתוב, אז היום הוא נהפך לנחש רגיל שזוחל, אבל איך הוא דיבר? הוא דיבר איתה בשפה באמת לשון הקודש, כמו האתון של בלעם, או שבטלפתיה, או שזה היה שטן מדבר מגרונו, אתם יודעים כמה ספרים נכתבו רק על הנחש ועל חווה? להבין את המיסטורי פה? הפרשה הזאת לא סתם, מלבד זה שהיא 1400 שנה, היא הפרשה הכי מסובכת להבנה. אבל מה שיפה, כשמשיח יבוא, אנחנו נבין את כל הסודות של כל הדברים האלה, הנפלאים האלה. מה זאת אומרת, איך השם עשה ככה, ומה זה הבדיל את המים, ומה זה התנינים הגדולים, ומה זה סוכת אורו של לוויתן לעתיד לבוא, איך מלוויתן, השם יעשה לצדיקים, מה זה כל הדברים האלה? אתה קורא, אתה מבין אחוז מזה, אתה לא מבין הרבה, אבל פתאום הכל יתברר. ואני אומר לכם, המתיקות של זה תהיה פי מיליארד יותר מתוק מדבש. רק שנזכה להיות שם, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.